מודה, גם לי היה קשה להתאפק. הבטחתי, והיא כאן. גלאדיס! תודה רבה. כמה? את מאוד אוהבת פסטיבל הילדים. האמת, אני בכי בעולם שונא את הפסטיבל של הילדים. וואלה עיוני, כל שנה לפני החנוכה שמגיע החג של הפסטיגל של הפסטיבל של ראש האירוויזיון. צוחקת. את מכירה את עובדיה, בגלל זה את צוחקת. לא מכירה את עובדיה. אבל היה נחמד עובדיה שהיה קטן, היה שר לנו באמבטיה, היה לוקח את הטלפון של הדוש, המיקרופון, והיה שר שירים של שוקולד מנטה פלסטיקה, שר הבלה את הבלה, הבלה את הבלה. הבעיה שהיה מגיע לפזמון היה אוו, היה נחנק, כולם הלכו לפסטיבל, אנחנו היינו בחדר מיון. באמת. את יודעת, אבל האמת היו כמה שירים נחמדים, היה שיר של היפה ירקוני, שהייתי מאכילה איתם את הילדים, את המרק. פו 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 פו. כן, זוכרת. אבל היה גם שירים, מה זה? הסבון בכה מאוד, דני לא רוצה בי עוד, ומברשת השיר. מה זה השטויות האלה? המרים מיליון שטקלים הזאתי. שיר נפלא. אבל שורם זורם רמזורי, מה זה המילים האלה? למה זה סבון בכה מאוד? מה, נכנס לסבון לעיניים? אולי. ובאה הנכדה שלי בת שבע, שהיא כבר לא בת שבע, היא בת 18, אבל היא מלמדת בבת 12, יש לה שכל של בת 3. אומרת לי, סבתא, אם ברבאבא נולד בגינה, אימא שלו ואבא שלו עשו אותו בשיחים? מה זה? איזה שטויות. גלאדיס, תודה רבה לך. תודה רבה. חכי פה גלאדיס.